מראשית דרכי במחקר קבעתי לי עיקרון ראשוני, שאני עוסק בספרות כספרות, כיצירה, ככה שאני מתייחס לסופר כאל אומן ולא כאל איזושהי מצלמה שמצלמת משהו אחר. כתבתי ספר הראשון שלי על הסופר המצרי נגיב מחפוז, עליתי על איזשהו נושא שנקרא מקצב משתנה. זאת אומרת, יש מקצב של החיים, ככל שנעשה מודרני יותר, גם המקצב הספרותי נעשה יותר מהיר. הוא קיבל את הספר שלי. הספר שלי נקרא באנגלית, הוא נכתב, נקרא המקצב המשתנה. הגיע אליי עיתון מצרי, שבו מתראיין נגיב מחפוז. והמראיין שואל אותו, מר מחפוז, מה אתה כותב עכשיו? אז הפתעתי הרבה, הוא עונה לו במילים האלה, הוא אומר לו, תראה, מקצב החיים משתנה, ואנחנו, אני כבר לא כותב ספרים גדולים כמו שכתבתי בעבר, ועכשיו אני כותב ספר קטן, שאפילו רק הזמן שלו יותר ארוך, נגיד 20 שנה ב-100 עמודים. אם זה לא תובנה שלי שעברה אליו, בשבילי זה היה, אני התמוגגתי משמחה, ראיתי שאני נוגע במשהו שהסופר בעצמו חש אותו, רק לא ידע לבטא אותו, וזה התפקיד שלי לנסח את הדברים האלה במונחים ספרותיים.